אותך זה ילבוא ניסה מכאן. היא קוראת לי נסיכי, אוהבת שאני קצת פסיכי, מביכה אותי תמשיכי, אוכלת לי את הרס, מתקשרת אני טס, בחורה של פרסט קלאס, משהו פסיכי. מסתכלים עליי ויש פה 1000 ציפיות, כן זה נכון שכבר מזמן עברנו את המיליארד צפיות. כמו חמור עובד סותם לכולם טפיות, המוח רץ אני לא בונה על אנזק לכפיות. בלוגים ובלוגים הרמנו בלוקים ובלוקים, צילמנו שוטים על שוטים, כיתות של בוטים על בוטים, עשינו צחוקים ופרנקים, הוציא גם עוד כמה טרקים, אני לא עצרתי לברייקים ולא יצאתי לדייטים. אז אם את אומרת שבא לך ללכת תספי עם האוטו, הזמנתי כבר סרט, ניסה גם רחוק, אין לי דרך אחרת. אני אחלה של גבר בן אחלה של גבר, ואבא אמר לי תחזור בבית 10, נשבע שחפרת והכל בסדר, חיים איתי קחתי מחר לבית ספר, אחרי זה כנסי מהחלון של החדר, לא צריכה לדעת שם, פלוש אותה מעט שם, ממי כל הלב שלי נמס לך על הפלנצ'ה, ממי את יודעת לא אכפת לי מהברנג'ה, כולי בא לתפוס לך כאילו השקצ'ה, תביא אותך מוואטסאפ, בואי איתי לקרסה, אני ואת הסטארט-אפ, בואי נאכול ביחד, צ'ה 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 צ'ה, משגע את המדינה מה לא עשיתי,